מפגש 18, כושר התמודדות 17, שינוי גישה, תת-סדרה, שינוי גישה 11, ערכים. אז היום נדבר על ערכים, מה הם ערכים, מאיפה הערכים שלנו באים, איך הם משפיעים על הגישה שלנו, והאם ניתן לעשות משהו בנדון. למה הערכים זה אחד הנקודות החשובות בחיי. אז שלום לכל מי שמצטרף אלינו הבוקר, אנחנו גם למפגש, גם למי שצופה בלייב או בהקלטה. אה, אנחנו בבוקר יום רביעי, ביום ה-25 למלחמה, תמיד שוכח לכתוב לי את זה, אה, ואני אעצור את הפעמונים. עכשיו אנחנו נמצאים במלחמה על הנפש שלנו, מלחמת הטרור הרגשי והנפשי, ואנחנו פועלים כדי לנצח. איך מתנצחים במלחמה על הנפש? מתחזקים בכל יום קצת יותר, מחזקים את החוסן הנפשי, מחזקים את הביסות הרגשי, את האופטימיות, את האמונה שלנו בעצמנו ובחיילים שלנו ובעם שלנו, מחזקים את האחווה ואת האהבה שלנו. זו המטרה של מפגשי הבוקר בתקופה הזו. המפגש בנוי משלושה חלקים, שיעור קצר של כ-10-15 דקות, מפגשי שלשות ל9 דקות, חזרה שוב עם נושא נוסף, וסגירה עם מדיטציה קצרה, שבה עוזרת לנו להתחבר למרכז שלנו. אז בואו נתחיל. תרגיל פתיחה, הוקרה עצמית, כדי שנלמד להוקיר את עצמנו קצת יותר. נשב ישר, נתחיל לתת את תנועת הפרפר, כן, ניתן לאוקסיטוצין לעלות, נרגיש קצת את התחושה הטובה הזאת בגוף. נוסיף דיבור עצמי מנחם ומקבל, כי איזה דיבור הזה, הכל בסדר. אלה ימים קשים, ובימים האלה מה שאתה עושה זה בסדר. לא, אני אוהב אותו. זה היה דיבור, זה היה, התבלבלתי, אבל זה היה כבר הוקרה עצמית בגוף שלישי. אוקיי, אז הבוקר קצת התבלבלתי, אבל מה? יש לכם את זה בכל בוקר, נעצור. בגדול התרגיל אומר, חיבוק עצמי, דיבור עצמי מנחם ומקבל בגוף ראשון, ואחר כך הוקרה עצמית בגוף שלישי. כל בוקר אנחנו עושים את זה, חוץ מהבוקר שהתבלבלתי, וזה בסדר, קורה לנו. אנחנו בסדרה, בסדרה הזאת אנחנו פועלים על פיתוח כושר התמודדות עם המצב. והבנו שכושר ההתמודדות שלנו בנו מכמה אלמנטים, והתחלנו לעבור עליהם, וכשהגענו לאלמנט הרביעי, אופטימיות וגישה חיובית, החלטתי לעצור רגע ולהגיד, רגע, איך אנחנו משנים את הגישה החיובית שלנו, את הגישה לגישה קצת יותר חיובית, כי זה עוזר לנו להתמודד עם המצב. ומונע מאיתנו את השחיקה, ומונע מאיתנו את... זה יכול לעזור לנו גם להתמודד עם טראומה משנית, מעגל שני, מעגל שלישי וכדומה. ואחד הדברים שלמדנו זה שגישה אי אפשר לשנות, אבל היא כן יכולה להשתנות. מה זה אומר? שגישה שלנו זה רעיון, זה קונספט, וכדי לשנות קונספט צריך לגלות מה המרכיבים שלו. כשמשנים את המרכיבים, הגישה תשתנה. ואז נכנסנו למה המרכיבים, והגענו ל10 מרכיבים, והיום אנחנו במרכיב האחרון של הגישה, מרכיב ה-11, הוא המרכיב הכי מבלבל שיש לפעמים, זה המרכיב שהרבה פעמים הוא לא מודע לנו, וזה המרכיב שעליו תהליכי אימון פועלים, וכשאנחנו לומדים אותו הוא מאפשר לנו לסדר את החיים שלנו בצורה מדהימה, וזה הערכים שלנו. מה זה ערכים? ערכים מצד אחד זה אמות המידה שלנו, שדרכם אנחנו שופטים את העולם, מה טוב, לא טוב, נכון, לא נכון, אמת או שקר, מצד אחד. מהצד השני, אלו דברים שחשובים לנו ויוצרים את המוטיבציה שלנו בעולם. אוקיי? אז ערכים בדרך כלל יבואו במבנה של שם פעולה או שם עצם מופשט. מילים כמו אהבה, אכפתיות, נתינה, קבלה, הצלחה, יציבות, דיוק, חדשנים. יש כ3,000 ערכים אם לא יותר. בסדר? באנגלית יש הרבה יותר. אה, יש גם ערכים שליליים, כמו רמאות, פחדנות, תיות, דברים שאנחנו מאוד לא מעריכים, או מעריכים בשלילה. בסדר? עכשיו, בגלל שערכים, הקטע הזה שהערכים הם בדרך כלל, הם שמות עצם מופשטים, אז המיינד שלנו לא יכול ממש לתפוס אותם. כלומר, כשאני בא ואני אומר, לא יודע, טוש, ואני אומר טוש זה שם עצם,
כן? שם עצם, קל לנו לדמיין אותו. אם אני אומר מכחול, עכבר של מחשב, יש לכם תמונה מאוד ספציפית של הדבר, כי זה שם עצם, okay? זה חפץ, עצם, זה משהו גשמי. שם עצם מופשט הוא משהו שהוא לא גשמי, אין לו צורה פיזית בעולם, ולכן למוח הרבה יותר קשה לתפוס אותו. אז איך אנחנו מייצגים את הערכים האלה? או על ידי סמלים, okay? דברים שהם מטאפוריים, או על ידי ביטויים פיזיים של הערך בעולם. Okay? עכשיו, מה שזה אומר, זה אומר שלערך בפני עצמו יש מערכת שלמה של אמונות סביבו שעוזרות לנו להגדיר אותו, עוזרות לנו לתפוס אותו בחוויה שלנו, בתפיסה שלנו, בהכרה שלנו. כן. אז מערך האמונות האלה יוצר כל מיני דברים. אז קודם כל, אם אנחנו... אלה, בין האמונות האלה ככה, אז זה אמונות שמגדירות מה זה הערך הזה, אמונות שמגדירות מה יוצר את הערך הזה, מה גורם לו להגיע, אמונות שמגדירות מה התולדה של הערך הזה, כלומר אם אני מביא לידי ביטוי את הערך, מה יקרה בעקבות זה, ואמונות שמגדירות מתי הערך בא לידי ביטוי בעולם הפיזי, כלומר הוא מוגשם. שם זה להפוך משהו לגשמי, נכון? עכשיו, איך אנחנו יודעים שערך בא לידי ביטוי בעולם הפיזי? בדרך כלל זה יהיה על ידי התנהגויות או תוצאות. פשוט זה יהיה אמונה. לצורך העניין, תחשבו שיש לכם ערך, וסביב הערך הזה יש איזשהו מערך שלם של מפסקים. כל מפסק הוא אמונה. אם המפסק לחוץ, סגור, עובר זרם, הערך נדלק. אם המפסק לא סגור, פתוח, לא עובר זרם, הערך לא נדלק. מה זה אומר שהערך נדלק? כשאנחנו חווים משהו שאומר, אה, הערך התגשם, יש תחושה טובה בגוף, אנחנו מרגישים איזו תחושה, ב-NLP קוראים לזה תחושת הלימה. כן? עכשיו, לדוגמה, ניקח את הערך אהבה. בסדר? אהבה, שם עצם מופשט, יש לזה המון הגדרות. המשמעות של הערך תהיה די שונה, עד כמעט שונה, עד חופפת, בין אנשים. כן? לאף אחד המילה הזאת לא תגיד בדיוק את אותו הדבר. עכשיו, לערך יש הגדרה דנוטטיבית, דנוטציה זו הגדרה מילונית, זו הגדרה שאנחנו יכולים לבוא ולומר, אוקיי, זו הגדרה מילונית, כולם יכולים להגדיר את הערך דרך ההגדרה המילונית הזאת. הרבה פעמים במילון מגדירים ערך בערך, אז נניח אהבה, אז יגידו אהבה זה חיבור, אוקיי? חיבור זה עוד ערך. וכשמגדירים ערך בערך, זה לא נותן לנו יותר מדי מידע, כי זה מגדירים משהו מופשט ועוד משהו מופשט. אז איזה עוד הגדרה דנוטטיבית יש? הגדרה בדרך כלל של התנהגות. אז דוגמה אהבה, נניח הגדרה מילונית יכולה להיות, זה מה שמרגישים שני אנשים שנמצאים במערכת יחסים קרובה, בלה בלה בלה. סתם דוגמה. לא בדקתי הבוקר את הערך אהבה במילון. לא יודע מה ההגדרה של המילון, אבל מילונים שונים גם מגדירים קצת שונה, אבל עדיין יש איזושהי הגדרה מקובלת. כן. זה הגדרה דנוטציה. לכל אדם יש גם את הקונוטציה של אותו ערך. הקונוטציה זה אוסף המשמעויות, החיבורים, המפה השלמה של אותו ערך, עם ביטויים פיזיים, זה אוסף האמונות שלו והסכמה שנמצאת מאחורי המילה הזאת. אז המילה אהבה היא ערך, היא מסמלת, היא סמל של אוסף של קונוטציות, מחשבות, התנהגויות, בכל מיני דברים שמסביב, נמצאים מסביב לאותה ערך. כן? עכשיו, לכל ערך, בואו נראה איפה הייתי, אז לדוגמה, עכשיו, לכל ערך, יש לנו גם את ההגדרה, אמרנו, של איך זה בא לידי ביטוי בעולם הפיזי, זאת אומרת, בדרך כלל התנהגויות רלוונטיות או תוצאות רלוונטיות. עכשיו, הקטע עם ערכים זה שלכולנו יש ערכים שונים שחשובים לנו, אבל בהקשרים שונים יהיה לנו סולם ערכים שונה.
מה זה סולם ערכים? סולם ערכים זה כשאנחנו מסדרים את הערכים שלנו באיזושהי היררכיה של מהו הערך הכי חשוב, שעליו אני לא מוכן לוותר בשום פנים ואופן בהקשר המסוים הזה, עד הערך הכי פחות חשוב, שאם הוא לא יהיה, אבל יש את האחרים, אז לא נורא, עליו אני יכול להתפשר. אז זה סולם הערכי שלנו, ואנחנו הרבה פעמים פועלים על פי הסולם הערכי הזה בהקשרים ספציפיים. בתהליכי אימון, לדוגמה, בתהליכי NLP, אנחנו מגלים מהו סולם הערכי של בן אדם בהקשר מסוים, ואז איך זה בא לידי ביטוי. וכשבן אדם יודע מהו סולם הערכים שלו, הרבה יותר קל לו לקבל החלטות, יותר קל לו לנוע, הרבה יותר קל לו לפעול בעולם. אוקיי? עכשיו, לכל ערך בסולם הערכים, אז רגע, בואו רק נגדיר מה זה הקשר. הקשר, זה אומר איפה, מתי ועם מי הערכים האלה חשובים לנו. כלומר, יכול להיות שאם במערכת היחסים שלי עם אשתי יש לי סולם ערכי אחד, ובעבודה שלי יש לי סולם ערכים שונה. Okay? עדיין לכולנו, עדיין תהיה איזושהי חפיפה, עדיין יהיה לנו ערכים עקרוניים שמשותפים, בסדר? אז יש עוד המון, כאילו, הנושא הזה של ערכים זה אחד הנושאים הכי גדולים שיש בעולם הזה של טיפול, אימון, הנחיה, בעולם הנפש. בסדר? אז אני ככה מנסה לתפוס את זה ככה ממש בדקויות. אני אומר כל הגדרה וכל זה, ואני אומר, וואו, יש לי כל כך הרבה מה עוד לומר על זה, אבל אין לי זמן. יודעים למה אין לי זמן? כי היום אני פותח מחזור חדש של מטפלי IMT. עוד קבוצה של אנשים שילמדו את השיטה הזאת ויעזרו. יש לי עכשיו בוגרת, כמה בוגרים שמתנדבים באילת, והסיפורים שלהם מדהימים על העזרה שמצליחים לתת לאנשים שנמצאים, למפונים שנמצאים באילת היום, בעזרת הטכניקות של השיטה. מדהים מדהים. אז היום אני מכשיר עוד קבוצה של אנשים. אז חזרה לענייננו. אז אמרנו, ערך, סולם ערכים, בהקשרים שונים, יש לנו סולמות ערכים קצת שונים, אנחנו פועלים וזזים ומונעים על פי הערכים שלנו. אנחנו שופטים את העולם על פי הערכים שלנו, אנחנו גם מונעים, יש לנו מוטיבציה על פי הערכים שלנו. עכשיו, לכל ערך יש בדרך כלל גם כיוון מוטיבציה. כיוון מוטיבציה זה האם זו מוטיבציה חיובית, מושכת, כלומר התשוקה לעונג, או מוטיבציה שלילית, דוחפת, הפחד מכאב. לכולנו יש רק שני סוגים של מוטיבציה. מוטיבציה חיובית, מושכת, תשוקה לעונג, אני קורא לזה מוטיבציית גזר, ומוטיבציה שלילית, דוחפת, פחד מכאב, מוטיבציית מקל. לכל ערך מתחתיו תהיה סוג אחד של מוטיבציה. עכשיו, מוטיבציה שלילית דוחפת, היתרון שלה היא מאוד חזקה, החיסרון שלה היא קצרת מועד, בסדר? ברגע שהדבר המכאיב כבר לא שם, כבר לא נורא לי, הכל בסדר, אין לי מוטיבציה, בסדר? להרבה אנשים, לדוגמה, כסף יש לו מוטיבציה שלילית, ואז כשאנחנו נכנסים למינוס, אנחנו לא רוצים להיות במינוס, יש לנו מוטיבציה לעשות כסף. יש לנו כסף, אוקיי? ברמה כזו או אחרת, כל אחד על פי ההגדרות שלו, פתאום אין לנו דרייב, אין לנו מוטיבציה לייצר כסף. אוקיי? עכשיו, יש אנשים שאצלהם זה, יש לי כסף, זה אומר שיש לי עכשיו פלוס 1,000 שקל בחשבון, או שהחשבון שלי עכשיו מאופס באפס, או שהחשבון שלי עכשיו יש לו 100 שקל. ואז פתאום נגמרה להם המוטיבציה. החשבון הגיע למינוס, אוי אוי אוי, אלארם, מתחיל לרוץ, מתחיל לזוז, מתחיל לזה, עושה כסף, עושה כסף. דרך אגב, אוקיי? רגע, זה מוטיבציה שלילית. מוטיבציה חיובית, זה אנשי החזון, יש לי, אני מכוון למשהו ואני רוצה אותו. היתרון של מוטיבציה חיובית היא ארוכת טווח, היא מושכת אותי עוד ועוד ועוד לאורך כל הזמן. החיסרון שלה היא לא חזקה כמו המוטיבציה השלילית. היא לא נותנת לנו פוסט מטורף על ההתחלה כמו המוטיבציה השלילית. לכל אחד יש את היתרונות והחסרונות, והחוכמה היא גם לעשות גם וגם, בסדר? אז יש פה המון המון ניואנסים ודברים חשובים. ובקטע הזה, כשאנחנו שואלים למישהו לדוגמה, למה הערך הזה חשוב לך, כשיש לכם לדוגמה, אני אומר, אהבה חשובה לי. אוקיי, למה אהבה חשובה לך? אז אנחנו נקבל תשובה. התשובה הרבה פעמים מעידה על הסרט הפנימי שיש לאדם.
ועם זה המוטיבציה שלו. כלומר, אם אני אומר, חשוב לי אהבה, ושואל את עצמי, אוקיי, למה חשוב לי אהבה? כי אני לא רוצה להישאר לבד. אז יש לי סרט של אני נשאר לבד, וזה אני לא אוהב את זה, יש לי מוטיבציה שלילית לנוע לכיוון אהבה, אוקיי? ששם יש לי את ההגדרות של מה זה אומר אהבה. אם מישהו אחר אומר, חשוב לי אהבה, ואני שואל אותו, למה חשוב לך אהבה? והוא אומר לי, וואו, כי זה עושה לי מדהים בגוף. אז יש לנו פה מוטיבציה חיובית. בדרך כלל, בתהליכי אימון, תהליכי NLP, אנחנו נשאל פעמיים, שלוש, ארבע, ונקבל כמה תשובות, ומתוך זה נשקלל מה יש לו יותר, יותר מוטיבציה חיובית, יותר מוטיבציה שלילית, אז יש לזה הרבה, הרבה, הרבה דברים שאפשר לעשות איתם. מאיפה מגיעים אלינו הערכים שלנו? הערכים שלנו מגיעים מכל מיני מקומות, מהשפעה תרבותית, השפעה מהסביבה החברתית, המעגלים, נכון? אמרו לי מי החברים שלך ואומר לך מי אתה, זוכרים שדיברנו על זה, שינוי הסביבה? אז החברה שלנו, שהחברים שאיתם אנחנו מסתובבים, הקהילות שבהם אנחנו נמצאים, הן משפיעות ויוצרות לנו את הערכים שלנו. המשפחה והחינוך שגדלנו בו, הטמיעו בנו ערכים. חוויות אישיות משנות ומגבשות ערכים. חינוך, דת ורוחניות, רפלקציה וצמיחה אישית. יש המון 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 מקומות שמהן מגיעים הערכים שלנו. יש גישות שונות, יש גישות שאומרות אי אפשר לשנות ערכים. הערכים שאיתם אתה נולד, אלה הערכים שלך שיבואו לידי ביטוי בכל החיים שלך, בכל המקומות שאתה פועל. בעוד שזה נכון, שהחלק השני של המשפט, החלק הראשון, אי אפשר לשנות ערכים, הוא לא נכון. ואנחנו יודעים את זה כי יש אנשים שעוברים איזשהו אירוע טראומטי, וכל סולם הערכים שלהם משתנה. ואז ב-NLP אנחנו אומרים, רגע, אם אירוע טראומטי יכול לשנות את כל סולם הערכים, אז הערכים יכולים להשתנות, ואם הם יכולים להשתנות, האם יש דרך לשנות אותם? והתשובה היא כן, ב-NLP יודעים לדוגמה איך לשנות את הערכים שלנו, את סולם הערכים שלנו, את האמונות שלנו סביב הערכים, וכולי וכך דומה, עולם שלם ומופלא. ואז השאלה הבאה שאני שואל היא, רגע, אז איך הערכים שלנו משפיעים על הגישה שלנו, ואם אפשר לשנות אותם, אז איך? אז נדבר על זה אחרי השלשות. בואו נצא לשלשות. 9 דקות, 3 אנשים, 3 שאלות. שאלה ראשונה, מה שלומך היום, מה שלומך היום, איך אתה מרגש? פה זה הזמן להוציא, מי שמקשיב, לא מייעץ, לא מטפל, בסך הכל נמצא שם, בעיניים טובות, בחמלה, אתה יודע ששיתפת. שאלה שנייה, משימה אחת להיום. מה המשימה שלך או שלך שבוודאות אתם עושים היום? זה נותן לנו תחושת הספק. ושאלה שלישית, באיזו אנרגיה, באיזה הלך רוח אתם רוצים להיות היום? זה להניח כוונה. באיזו תחושה, באיזו אנרגיה, באיזה הלך רוח, באיזה ערך אתם רוצים להביא היום לידי ביטוי? 3 שאלות, 3 אנשים, 3 דקות לאדם. אני עוצר את ההקלטה ומוציא אתכם לקבוצות. איפה זה? פאוזה. ברוכים החוזרים, אני שמח שחזרתם. היה מעניין? כי פגשתם אנשים חדשים, קצת חיבורים, יאללה. כן. אז, קצר בזמן. אז שאלתי, איך ערכים משתנים, איך הם משפיעים על הגישה שלנו? אז אני לא אכנס לתוך העומק של העניין, כי זה נושא ענק, אפשר לכתוב, מה זה אפשר? יש ספרים שלמים שכתבו על ערכים. אני כן אגיד לכם דוגמה, כל מיני אפשרויות, כמו תהליכים של התפתחות אישית, כן, משנים לנו את הערכים, חשיפה לגיוון, אנחנו פוגשים אנשים שונים, גישות שונות, חינוך, השפעה חברתית, רפלקציה ומיינדפולנס, טיפול וייעוץ, משברים, מערכות יחסים והזדקנות. כל הדברים האלה משפיעים על סולם הערכים שלנו, על האופן שבו אנחנו, על הדברים שחשובים לנו, על האופן שבו אנחנו נעים בעולם. אז הערכים שלנו זה אחד הפילטרים החשובים מאוד, אחד הדברים החשובים מאוד שתמיד או רצוי לתת להם יחס, וכשאנחנו מדברים על הגישה שלנו, בסדר? ואיך אנחנו רוצים לעשות גישה יותר חיובית, תחשבו שהערכים שלנו זה האופן שדרכו, זה אחד הדברים שמגדיר את אמת המידה שלנו, אוקיי? אנחנו שופטים את העולם על פי הערכים שלנו. אז אם לדוגמה יש לנו ערך של צדק, זה מאוד חשוב לנו הצדק, אז כשיהיו מצבים לא צודקים, אנחנו נפעל רגשית, ואנחנו נפעל כדי לייצר צדק, אוקיי? זה מאוד ישפיע עלינו, מאוד יפעיל אותנו. אז הגישה שלנו
מושפעת מאוד מהערכים שלנו. כשאנחנו מכירים את הערכים שלנו, קל לנו יותר להתנהל דרכם, כי אז אנחנו נחווה הגשמת ערכים, וכשאנחנו מגשימים ערכים, אנחנו מגשים תחושות טובות של הגשמה. Okay? לפעמים קורה מצב, כמו המצב שקרה לנו עכשיו, ה- נו, מה לי המילה? אה, אה, משבר. קורה מצב, סליחה, משבר, והמשבר הזה יוצר לי פתאום איזה שינוי בערכים, ואז אני עלול להרגיש קונפליקטים בין ערכים. או לדוגמה, הנה, עכשיו אתן לכם דוגמה של קונפליקט מאוד גדול שאני נמצא בו, שזה המקום הזה של אה, אה, אני בעד אהבה, ואז השאלה היא, איך אני יכול לאהוב מרצחים? איך אני יכול לאהוב, כאילו, אני רוצה להשמיד את כולם, אבל להשמיד את כולם זה לא תואם לערכים שלי כבן אדם, ואז כאילו, האם אני יורד לרמה שלהם? אתם מבינים? יש פה המון המון. עכשיו, שימו לב, להשמיד את כולם זו התנהגות, זה לא ערך. זה התנהגות, זה לא ערך, ואני אתן לכם יותר מזה. בקונפליקטים, שזה אחד הנושאים המאוד גדולים שחקרתי במשך שנתיים, וזה על זה בנוי כל האייקידו התקשורתי, עבודה עם קונפליקטים. קונפליקטים זה התנגשות בין אינטרסים, לא בין ערכים. הערכים, אם אנחנו במקום, בשיחת קונפליקטים, בכל מקום שאנחנו קובעים קונפליקט, התנגשות בין אינטרסים, התנהגויות, אנחנו נעשה שיחת ערכים או שיחת צרכים ונגלה מה עומד, איזה ערכים עומדים מאחורי זה, נוכל למצוא דרכים אחרות למלא ולהגשים את הערכים האלה מבלי שתהיה התנגשות. אממה, בקליניק אפשר למצוא כל מיני סוגים של התנגשויות, וההתנגשויות האלה, מה שיוצר לנו הרבה פעמים, תסכולים, בעיות רגשיות, ומשם גם בעיות פסיכוסומטיות. אז זה נושא ענק, אני כאילו נגעתי בו, מה זה בקצה של הקצה של הקצה של הקרחון, ורציתי לתת לכם איזו סקירה ככה מאוד מאוד גדולה, בתוך הבלגן הזה של היום, והלחץ שלי גם להספיק להגיע לשיעור. אז, בואו נסיים עם זה היום. מה שהבנתם, הבנתם, מה שלא הבנתם, גוגלית, יש עוד המון ללמוד על הדבר הזה. אה, ונסיים במדיטציה, חיבור למרכז, וניפגש מחר ונראה על מה נעבוד מחר. כבר בעצם אנחנו עובדים על האלמנט החמישי כבר, סיימנו עם שינוי גישה, עוברים לסדרה הבאה. אז בואו נשב ישר בכיסאות, או מי שיכול לעמוד לעשות זה בעמידה, ראש חזה אגן, ישרים אחד מעל השני, נעצום עיניים, ניקח שאיפה גדולה ועוד אחת קטנה מהאף דרך ארבעת המרכזים אל האגן. נחזיק, נשים לב שאנחנו במרכז הפיזי, נסמן, נשחרר לאט לאט מהפה. לאט לאט לאט. שאיפה שנייה אל כפות הרגליים. נחזיק, נשים לב ליציבות של כפות הרגליים על הרצפה, נרגיש את היציבות הזאת לאורך כל הגוף, נסמן, ונוציא לאט לאט לאט. ושאיפה שלישית אל מרכז כדור הארץ. נחזיק, נשים לב למרכז הכובד שיורד נמוך, לכן השיווי משקל עולה, נסמן, ונוציא לאט לאט לאט. נחזור לנשום רגיל, נפתח עיניים, ניתן התמתחות בוקר טובה, אה, וניקח שאיפה והנחה טובה כזאת. אה, וחברים, שיהיה לכם יום מחזק, למרות תודה והלוואי רבה. והכל, תודה, ונחת בהצלחה מחר לך תודה היום. בבוקר. רבה, בהצלחה. ביי ביי, קדימה ביי. צלוחת. ביי. תודה רבה.